קובי כנראה מרוצה, יש איתו סחרים, אבל הוא באמת... יש מי לשחק כדורגל, היי. אנחנו ההורים של הבנות יודעים ש... שגית, תודה רבה רבה רבה. תודה. תודה. בואו נתנפל, יש מלא מוצרי מזון חדשים. חלקם לא התאפקנו וטעמנו כבר מוצרי מזון חדשים, תודה רבה. מה זה, מנה חמה כזאת? זה מין מנה חמה. מוקפץ בסגנון אסיאתי, רק לחמם ולאכול. תבשיל ביצים מוקפצות עם ירקות ונתחי סויה. זה בעצם ארוחות שלמות. הנה, יעבור. כף. ארוחות שלמות, שעקרונית היה צריך לחורר לפני, אבל אנחנו לא נהיה קטנים. מקווה שזה יהיה מספיק חם. הרעיון הוא בעצם שזה ארוחות שלמות שאתה שם במיקרו, שתי דקות, מוכן, הכל ביחד, שגם שווארמה צמחונית, הכל כמובן צמחוני. ורק נגיד שזה מצוין לאנשים כמוני, אני חוזרת שוב שהם צמחונים ועצלנים. והדבר היחיד נשבעת לכם שאני נוגעת בו במטבח זה מיקרו, וזה באמת בול. חייבת להגיד, אז קוראים לזה Eat Good של שטראוס, ואנחנו, טעמתם? קחתם ביס? לא טעמתי, רציתי לראות קודם כל איפה זה מיוצר, שלא יהיה מיוצר בסין. לא, זה מיוצר במבוא חורון, כאן בישראל. בתימן, לא? אם היה חם היה יותר טוב. בסדר, אבל לא חיממנו. תאים מאוד, הייתי אוכל את זה בשמחה. אתה מרגיש בריא. מרגיש בריא. כן, כן, כן. מרגיש בריא, אז זה בריא. נמשיך לקערות שיש לכם פה. כן. יש פה קערות ואכילות. כן, הכל אכיל, קערות, כוסות אספרסו, והנה אלה הכוסות אספרסו. איזה אלה? הן מצופות בשוקולד, אלה, אלה. לא, אלה. הן מצופות בשוקולד מבפנים, ולכן יכולות להחזיק את הקפה. סליחה, זה קפה ומאפה. 360 קלוריות. מה, זה טוב או לא טוב? למנה? 60 קלוריות למנה? 360. זה לא מוצר... ארוחת צהריים. זה לא מוצר דיאטטי, זה לאנשים שרוצים לאכול. כן. לאכול. כן. לא כולנו דוגמניות. קפה, קפה. אנחנו נמשיך. אז זהו, אז... כלים אחלים של אינקרדיבול, שזה כאילו אינקרדיבול ובול, שזה קערה. עדי פולק עשתה את זה, היא עושה את זה ידנית, לא יקר בכלל, וזה ממש טוב למתנה, נגיד, תראה את המארז חנוכה שלנו, רואים אותו. וזה, אז קערות יש לנו בטעם עוגיות ובטעם אוראו, גם כוסות בטעם עוגיות בטעם אוראו. כמה עולה כוס אספרסו אחת כזאת, שהיא חד פעמית, נכון? כן, כוסות אספרסו 8 שקלים, זה אחלה מתנה. הקערות 20 ומשהו שקלים. אתה בא ומביא מתנה כוס אספרסו ב-8 שקלים? לא, 2. כמה? תביא כמה? אתה מגיש בסוף, מנה אחרונה עם אספרסו, ואז אוכלים את זה, איזה מהמם. זה טוב גם לקינוחים, אגב. אפשר לשים קצפת בפנים וזה. שאלה אם אני שותה בזה קפה, אם זה נחשב המאפה, או שאני עדיין יכולה מאפה ליד? לא, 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 את עדיין יכולה מאפה ליד. אוקיי, בסדר. זה החוקים. נחמד מאוד. ונגיד שיש גם צ'ייסרים קטנים, שזה מין סוכריית גומי כזאת, אז יש בזה ג'לטין, וזה נמס בפה, כך אומרים, לא טעמנו, כי רצינו להראות לכם הכל. אבל אם זה נמס בפה, כשאני שמה בפנים משקה, הוא לא נמס מהמשקה? לא, המשקה נשאר משקה, זה מדהים. זאת אומרת, אני, את השוט אני דופק יחד עם הכוס. כן. הכל כבר, יאללה, זה חוסך שטיפת כלים הדברים האלה, שזה מצוין. אנחנו רק נגיד שהקערות לקורנפלקס גם זה נחמד. אבל שאיפה גם לבלוע את הבון, ואז בכלל נהדר. אפשר גם לבלוע את הטבח. אנחנו ממשיכים למצדלת. מצדלת. מי חשב על זה? מי לא חשב על זה? אני אגיד לכם מי בדיוק חשב על זה ולמה. זה חד פעמי, זה להיום להקרנה של הסרט חיות הפלא 2, מעולם הארי פוטר. ראיתי את הראשונה. זה יוצא רק להיום? רק להיום להקרנה בערב. זה נזלת. וזה מצדלת באמת? תראו את הרכיבים, זה מצדלת של פריגת. טעים? זה פירות עם דלת. טעים? הדלת מורגשת. והקינמון. נו, יאללה, תטעם. נחמד מאוד. אתה יכול לשים לך בקערה אולי, ולשתות כמו כלבלב. בקוס שוט. או בשוט, זהו בדיוק. בקוס שוט. אז אמרנו, זה היום להקרנה. אם מאוד, למה לא מוכרים את זה תמיד? אולי בזכותך, ימכרו תמיד. טעים. תן לי טעם, מיכל. לא, אני נהיה איתם בבית את ה... שים לך בקוס שוט. אני רוצה קוס שוט, כן. ממש. תביאו את הקוס שוט. זה הקוס שוט עם מצדלת. נכון. את מבלה אצלנו באולפן הבוקר. מי היה מאמין? מי היה מאמין? הבחורה הזאת יודעת לחיות. אנחנו ממשיכים? כן. הבאתי לכם טנגלי. בחיים. מה הבאת לנו? טנגלי. הנה, את יכולה להעביר להם אלה שתי הכוסות שאולי תעבירו הן רותחות, כדי שתוכלו לטעום, אני אגיד לכם מה האופציות. טנגלי, היבוא זה מרום משה בעם, וזה תה קליפר. ממש התה הבריטי, יש פה גם האריזות מגניבות והשמות. יש פה ביג בן. שם שקוראים, תה שקוראים לו ביג בן, שזה לברקפסט ואורגניק, הכל אורגניק. זה אצלכם. האהוב עליי, השם האהוב עליי לפחות, זה צ'י פייב. שזה כאילו כמו אי-פייב, אבל זה צ'י, הבנת? הבנת? מאיה הבינה. אז זה אופציה אחת.
סטרוברי פילד, שאני גם ממש אוהבת. אוקיי. יפה. אהבתי. וזה ספציפית אפטר דינר מינץ. כלומר, זה תה עם מנטה, וזה רק לארוחת הערב, אחרי ארוחת הערב. כן. אוקיי, יופי. חמד מאוד. תתחדשו. טבעוני ויפה. אז כן, יש פה עוד כמה מאוד יפים, חייבים לציין. אני רואה עם הדרים, עם ליים. כן, יש פה מלא... אוקיי. טעים מאוד. אוקיי, בפלות. ופררו רושה, שערפנו לו את הראש. נכון, ערפנו את הראש, זה פררו ראש. שאין לו ראש, זה בעצם לכבוד חנוכה, פררו רושה הוציאו סנאי שוקולד. בוא, תוציא. אני לא רוצה להוציא, אני הנה, יכול... יש אחד שהוא לא הוציא, הוא רוצה לקחת את זה שלם. לביתי החולה הביתה, תכף שאני חוזר הביתה, אבל הנה, זה הפררו... אוקיי, ויש גם את הלוטוס, בואו נראה אותו. את הלוטוס הוציאו חבילות... מצופה בשוקולד. בדיוק. זה כזה שוקולדים מצופים בשוקולד, וזה מאוד נחמד, וגם... זה הפייבורית שלי, הבפלות, בלונדי, קרמל ומלח, אצבעות ופל בטעם, קרמל מלוח עם שברי עוגיות בצפוי שוקולד לבן קרמל. בדיוק. יש גם כזה של בפלות טוויסט. בפלות כל מה מחדשים של אליט, זה שיגוע אחד גדול. ובפלות פסק זמן. שיגוע אחד גדול, יש לנו עוד זמן. טעים. תביאי לי. זה דיברתם? לא, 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 גבירתי, יש גבול למה שאת יכולה לעשות באולפן הזה. את מגזימה. הגזמתי. אולי עשית סרטון למגדלי ים התיכון, ואת אוכלת פה את כל הכיבוד, באמת? את רוצה לסיים עם המילקי או משהו אחר? כן, אפשר מילקי... זה טעם. נכון? יש פה כאוס, אני מרגישה שמישהו צריך לבוא ולסדר פה. מילקי. מילקי סחלב, גם נחמד. מילקי סחלב? תיטעם, תיקח ביס. כך, הנה, כף. די, די, מספיק, אני לא יכול יותר. הקצפת, אותה קצפת. הרעלת סוכר, לא יכול. הרעלת סוכר זה כיף. יש לנו עוד זמן? זה הכי לעברי. עצות? כן, יש לך עוד זמן. עצות אורגניות. עצות אורגניות, שנקרא עצת אולווה, אולווה, משהו כזה. אלה קפואות. מה שנחמד זה שאפשר חלק מהם, זה גם לתבשילים וגם למיצים, אפשר חלק... גם לאירועים. זה גם לישון עם זה. שייקים? זה בעצם לשייקים, למיצים, יש אחד מהקוביות, אתה יכול פשוט לשים במיץ דלעת. מי לא אוהב שום במיץ שלו. וזה ג'ינג'ר עם מצות, ג'ינג'ר עם מצות אולווה, או שום עם מצות אולווה, זה שלך, אני אגיד לכם רק, בבקשה, שלך, הכל שלך, כל העצות, בבקשה. כל העצות שלך, אני רק רוצה להגיד איפה אפשר, זה חברת סיקורה, אם אמרתי נכון, ואפשר ב... רגע, להשיג את זה ב... את קראית את השורה הזו ו זה שהוא איתה... כולנו הולכים, זה כאילו... עוד דקה לסוף התוכנית. אז כולם הולכים. אז יש פה ג'ויה, יש פה כזה שווית מנומרת, שהיא גרושה. שווית שחורה. אלמנה. אלמנה ושווית אדומה, זה גם הכל... כל החיים רווקה. רווקה. מיכל, תודה רבה. תערוכת ישראפוד של שטיר, זה העצות. תודה רבה, שלום נועה. פותחים יום, גלי גיאה תהיה איתנו כאן באולפן, תדבר על פסטיבל השירה באשדוד. היא גם משחקת את אום כולתום בהצגה חדשה. אסף אשתר יהיה איתנו כאן בפינת הלשון. ירון אשבל ידבר על האיחוד של הספייס גרלס.